כשאנחנו שרות מו, הרבה יותר קל לנו לדמיין את החלל הזה של כוחית השתן, של הקיבה, של הבית חזה. למה? כי בצליל מו, באופן אוטומטי יש לנו תחושה פיזית של חלל בפה. כשאנחנו מתכוננות להגיד מו, ועגול, נכון? ואז אתם מבקשות במטופה שלכם לעצום עיניים, להתכונן לצליל זאת אומרת שהוא כבר מתכונן ועושה את זה עגול, ואז שהוא מדמיין את החלל הזה בשלפוחית השתן, יש לו תחושה פיזית של חלל עגול בפה, ואז הדמיון הוא הרבה יותר קל. תנסי את, שלך דווקא היה קשה, תעצמי עיניים, שלי זקוף, שלי נכון, לא זקוף, שלי נכון, שלי כמו מאדם חופשי. אם אישר להודו. כזאת, כן. אני צריכה קיר. קיר זה רגע. להודו עם קיר. מתחת לעץ, שעושים מתחת המדיטציה, עץ בניין. בניין. אוקיי. מלמדת אבל לעשות? תעצמי עיניים. ותתכונני להגיד מה, אבל אל תגידי בינתיים. ועכשיו תנסי לתפוס את הדימוי הזה של קערה שם בשלפוחית השתן, של מקום עגול וריק. מצליח? את הדימוי עצמו? כן. את לא חייבת לראות, את חייבת, מספיק שאת מרגישה שאתה, יש שם. נראה לי שזה יותר קל. כאילו, התחושה עצמה עגולה בפה קצת. נכון, היא ישר עוזרת להתחבר לחלל הזה. כן, אני פשוט כאילו מדמיינת את מנת קערה, עם מה אני שמה אותה כאן, כאילו. מצוין. אתה לא מרגישה את זה, לא... זה בסדר, העיקר שתשומת לב שלך יהיה שם. זה בסדר גמור. ובשביל להרגיש התחושה הזאת של בפה, זה כבר נותן את הדימוי לגוף. נכון? היותר כאן? יופי. אז זה צריך ממש לשים דגש כשאתם מלמדות. ולא נ, ולא א, ולא א, ולא שום דבר. ואז כשאתם מתחילות לעשות את הצליל, מתחילים לעשות את הצליל עצמו, ליצור את הצליל עצמו, הדגש הבא שצריך לשים, שקודם אנחנו בדמיון שלנו ובתחושה הפיזית שלנו יוצרים את התנועה של הדוות פה, ואז נותנים לתנועה הזאת לעלות לפה ולצאת מהפה. מה עושים תוך כדי נשימה? אנחנו קודם לוקחים אוויר, מתכוננים להגיד מתרכזים על המקום שממנו צריך לצאת הצליל, מנסים להרגיש או לדמיין לפחות את המקום הזה רועד ומהדהד. כשזה קורה אנחנו מאפשרים לגל הזה לעלות, לעלות, לעלות עד שהוא מגיע לחלל שלנו בפה, ואז אנחנו מאפשרים לגל הזה לצאת החוצה. אני עכשיו יושבת ולא עושה כלום, כי אני מחכה עד שהתמונה הזאת תעלה לי. האם זה היה מורגש מאיפה יוצא הקול שלי? לא יודעת אם מורגש, אבל כאילו ראיתי גם את החזה וגם את הקיבה נכנסים פנימה יותר. לא, אחרי שהאזור הזה נכנס פנימה. תראי, אם אני עושה את זה עם היד, עכשיו זה לא שאני בכוונה מכווצת בטן, מכיוון שצליל נוצר שם, הוא עולה יחד עם הכיווץ של הבטן. אם אני
אני אעשה את זה מפה, שימו לב. לא זז שום דבר. כאן נכנס. זה נכנס פנימה. אם אני עושה את זה בית חזה, אם אני עושה את זה מפה, שום דבר, כאילו, בלי מאמץ, בלי כלום. וכשאני דוחפת את האוויר למעלה, שהוא יוצא מתחת לכיפה הזאת שיש לי שם, אז מה שאני ארגיש בגוף, אני ארגיש כאילו קצת מתח באזור הזה. כאילו מה שעובד כרגע, כן, החך. אני גם ראשה ממכן, אני מלאים פה. עכשיו, מכיוון שאני מתחילה מחלל הזה בפה, לי קל לזהות מתי הקול שלי הוא הכי נקי והכי נעים לי והכי נוח לי. מכיוון שאתם התחלתם מ-ן לרוב, והייתם יותר מרוכזות על איך לשבת, אז היה לכם גם קשה להבדיל איפה זה באמת עובד, איפה זה יותר קל. לא, צריך להתאמן, כן. אוקיי? טוב. אז עכשיו אנחנו נעשה את התרגול, מה שעשינו פעם שעברה. כל אחת עם עצמה. אתם שמעתם, המוח שלי הוא ממש חלש. זה לא קול חזק, לא אמור להפריע. רק כשהוא יצא מפה, הוא פתאום מרגיש לכם חזק, נכון? למה? כי החלל שלי עם הקול שלי טבעי הוא פה. כשאני עושה אחר כך צליל א, אם אני עושה אותו מפה, ואם אני עושה אותו מפה, תחושה אחרת לחלוטין. הוא חזק, אבל הוא כאילו לא ממלא את החלל החדר. ממלא את כל החלל, נכון? עכשיו גם שימו לב, אני משתדלת לשמור על הפה העגול, כאילו כמו שאני עשיתי מו, אני משתדלת לשמור עליו גם בשאר הצלילים האחרים. הוא עגול. לא, זה לא, כן? לא. הלא שלי כאילו קצת יורד למטה טיפה. כמו לצפרדיקו. כן, כן. ואז יש מספיק מקום ליצור צליל, לא משנה מאיפה אתם מתחילים אותו. אז עכשיו אנחנו עושים תרגיל. כל אחת עם עצמה, תופסת את הישבה הנכונה. מה עם הטון בעצם? אני אגיד שעשיתי את האן, אז יכולתי לעשות אותו בכמה פעמים, יכולתי לעשות את זה גבוה יותר, נמוך יותר. אוקיי, אז בשביל למצוא את הטון הנכון, אנחנו עושים תרגיל של מוד. כי תראי, אני עכשיו עושה בטון נמוך. גם כשאת עושה את המום, אז הטון שלך הולך ועולה כמה שאת עולה, כאילו, ואצלי הוא היה על אותו דבר כל הזמן. כי את לא עשית. אני עשית נ, והיא מאוד מקובצת. אם אני אעשה נ מפה, אז יהיה לי. זה אותו דבר. אני רק עובדת עם השרירים בכוונה. אם אני עושה מור.
כן, אני כאילו מרגישה אבל שאני יכולה לעשות את זה על כל אזור, נמוך או גבוה. תנסי. אם את מרגישה ככה, תנסי. בואי נראה אותה. אוקיי. מה זה ילד לקיבה? הכל. לפני כן זה היה בית חזה. את לא יכולה לעשות את זה בכל אזור. לא, כאילו, אני יכולה לעשות את העלייה הזאת. כן, את יכולה לעשות את זה. כאילו, לזייף אותה, אני אגיד. אבל כל פעם, החלל שתומך לך בעלייה הזאת, זה חלל אחר. את לא יכולה להמשיך להחזיק צליל פה נגיד, או פה, ולעלות אותו בו זמני, זה בעצם אפשרי. אתה תמיים קצת. תראי, אם אני שרה מפה... אני לא יכולה להמשיך לשיר מפה ולעלות את הטון. אז השאלה שלי, אם זה לא עולה, אז אומר שאני עושה משהו לא נכון, או שזה... אם זה לא עולה, אז את נשארת באותו חלל. תעברי לחלל הבא וזה יעלה. אוקיי. אוקיי? טוב. אז בכלל לא עברתי חללים עד עכשיו. נכון. אוקיי? טוב. רגע, לא הבנתי, צריך לעלות? איך זה עובד כשאתה יוצא בעצם? תראי. אני לקחתי אוויר. הכנתי את החלל בפית העגול הזה. מתכווננת לכאן. עוצמת עיניים. מחכה שמפה יעלה לי הצליל. אם אני ארצה שהוא יהיה גבוה, הוא לא יהיה פה. כן, לא, בסדר, אחרי שמצאנו את המקום, אני עובדת מפה. עכשיו אנחנו מוצאים את הצליל החוצה, נגיד A או A או... כן. שם נשארים על אותו... כן, כן, כן. נשארת בקול האמיתי שלך, בכל התהליך של הזמר, של המנטרות, אוקיי? אוקיי. אז מה שהיא רוצה, שאנחנו פשוט נחזור על התרגיל מה שעשינו איתכם. בשיעור שעבר, ובנות לא השתתפו, שעכשיו אחרי כל ההסברים שלי, עוד פעם, אנחנו זוכרים, פעם שלישי רק מוח קולטת משהו. פעם שלישית גלילה. כן. יודעת למה גלילה דרך אגב? אייס קרים, אני אצעק. אם אנחנו נתפגש פעם שלישית, אני אצעק. אייס קרים, אני צועק. אוקיי. נכון, זה הישראלי. הוא איזה לפעם שלישית גלילה. Third time ice cream. שלישי גלילה. אוקיי? אז עכשיו פשוט מתרגלים. כל אחד עם עצמה. תרגיל הוא כזה. פעם אחת לוקחים אוויר, עושים מ רק משלפוחית השתן. לוקחים אוויר, עושים מ מקיבה. לוקחים אוויר בית החזה, לוקחים אוויר חלל הפה, לוקחים אוויר קודקוד. ופעם הבאה לוקחים אוויר ומנסים להתחיל לעלות, נגיד לשיר פה, אחר כך לשיר פה, לשיר כאן, אחר כך לשיר כאן, ונרדת, תשחקו. בנשמה אחת. בנשמה אחת. פשוט תרגישו את עצמכם כמו חליל, ותנגנו. אתם לא חייבות לעשות... אתם לא חייבות לעשות את זה. אתם יכולות לעשות... זה כל פשוט, זה החיים פשוטים. כן, זה החיים פשוטים.